הרוח, בטח פה, אצל אנשים גבוהה, זה מתבטא במספרים שהגיעו, מתבטא במספרים שהגיעו גם לסיבוב השני, והם כאן בשביל לתת מה שצריך. אשתי צריכה לשבת פה, כן? לא אני. כן? היא באמת חווה את הפן האישי בצורה הכי חזקה. ההתמודדות עם הילדים. אנחנו מקריבים המון, גם בפן המשפחתי וגם בפן כאילו, בעסקים שלנו. המדינה לא באמת נתנה את הגיבוי המלא לכל אורך התקופה. מי שמשלם את המחיר הכי יקר זה המשפחות שלנו. בסוף אני מסתכל על אשתי גם גויסה איתה חודשיים במילואים, והילד לא ראה אותנו חודשיים. גם ברמה האישית, גם ברמה הכלכלית, אי אפשר לעמוד בזה לאורך זמן. אתם באתם לפה לשרת כבר פעם שנייה, במילואים. חלק גם בסדיר, שנמצאים פה ומחזיקים את הגזרה. במילואים אתם מחזיקים גזרה מאוד מאוד רגישה. עזבתם בית, עזבתם תעסוקה ועבודה, באתם עוד פעם, וזה לא פשוט בכלל. ואני יודע שזה לא פשוט. ואני חושב שעם ישראל, כפי שאני חוזר ואומר בכל נאור, צריך להגיד תודה ולהראות את התודה. במציאת פתרונות, בהתמודדות עם סוגיית הסטודנטים והלימודים שלהם, שיפוי על אובדן הכנסות בעסקים, וכמובן תמיכה ככל שרק ניתן למשפחות שבעורף. זה משהו שאנחנו קצת נשחק לנו בתודעה, ואני מבקש להחזיר את זה ללב התודעה. הנה עם ישראל, הוא התגייס במלוא כוחו שוב ושוב ושוב. והיות שאנחנו נמצאים במערכה קשה, שהיא מאוד משמעותית מבחינת עתיד מדינת ישראל והביטחון שלה, אני רוצה לומר לכם תודה מעומק הלב, וזה לא בא מהפה לחוץ, זה אמיתי. עם ישראל אומר תודה, מדינת ישראל אומר תודה, אני אומר תודה, ואני מקווה שגם נראה תוצאות, שהתודה תתבטא גם במעשים. תודה רבה לכם.